דף ק"ז. בסייעתא דשמיא ובשעה טובה ומוצלחת, אנחנו מתחילים פרק 13, פרק בית שמאי, ראש העמוד תחילת דברי המשנה. משנה זו עוסקת בעניין מיעון. כידוע, מהתורה רשאי אביה של הילדה כאשר היא עדיין לא בגרה לקבל קידושיה ולעשייה, והקידושין והנישואין תופסין מהתורה. אין היא רשאית למען באותם קידושים ונישואין, נחשבת כנשואה, כך שבאם היא תרצה להתגרש מבעלה, היא טעונה גט. בשונה, באם אותה ילדה יתומה ואין אביה קיים, מדאורייתא אין בה כלל קידושים ונישואין עד שתתבגר, אלא שבאו רבנן וחששו להפקרה באותה הילדה, ולכן אמרו שאימה ואחיה רשאים לקבל קידושיה. וכפי שעוד נראה בדברי בית הלל, רשאית היא גם להינשא בעודה קטנה על ידיהם, אלא שהנישואין והקידושין תופסין רק מדרבנן. הווה <אח> אומר, שבאם היא תמאן, דהיינו לא תחפוץ באותו הבעל, הקידושין בטלים למפרע, ואין היא תאונה ממנו גט כלל ועיקר, יוצאת לחופשי וראויה להינשא לכל אדם, אין היא נחשבת אשת איש כלל ועיקר. זהו עניין המיעון. כעת אנחנו נראה מספר מחלוקות בין בית שמאי לבית הלל בעניין המיעון. מלבד אותו המיעון שבו נקטנו, ישנו דין של יתומה בחיי אביה. דהיינו, אם אביה קיבל בעבורה קידושין ועשייה, וכפי שאמרנו זה תופס מהתורה, ואותה הבת בסופו של דבר התגרשה מבעלה, הרי שקהית ברשות עצמה ולא ברשות אביה, ואין לאביה רשות לעשייה עוד, אלא... שיש לה רשות להינשא, אם על ידי עצמה, או על ידי קרוביה, זה כבר תלוי במחלוקת ראשונים. בכל אופן, אותם הנישואין תופסין מדרבנן, ושוב, גם לה יש אפשרות למען, וזה נקרא יתומה בחיי אביה. כעת <עת> נקרא את דברי המשנה. אומרת המשנה, בית שמאי אומרים, אין ממאנין אלא ארוסות, ובית הלל אומרים, ארוסות ונשואות. נחלקו בית שמאי ובית הלל, כלפי מה הדברים אמורים בעניין מיעון? האם מיעון שייך גם בנישואין, דהיינו שנישאה לחלוטין לבעלה בעודה קטנה, שייך עוד שתמהן, או רק בקידושין, רק בעודה ארוסה? אליבא דבית שמאי, רק בעודה ארוסה ולא בנישואין, הגמרא תבאר את טעמם. אליבא דבית הלל, גם בנישואין שייך מיעון, זה חלק מהתקנה. מחלוקת נוספת שמביאה המשנה ביניהם היא, בית שמאי אומרים, בבעל ולא ביבם, הבח לא גורס ולא ביבם, ובית הלל אומרים בבעל וביבם. המחלוקת ביניהם, האם שייך שהאישה תמאן אחר מות בעלה, או רק בחיי בעלה יש לה את האפשרות. אליבא דה בית שמאי, רק בחיי בעלה יש לה את האפשרות למאן ולצאת מרשותו, והקידושין העיקרין לא היה מפריע. אבל אחר שמת בעלה ללא בנים והיא נופלת לאיבום לפני אחיו, אין לה עוד אפשרות למאן. באח, דהיינו למען בעצם הקשר נישואין שהיה לה עם הבעל שמת, ואז אם אלה היא לא תיפול לפני אחים ליבום, אין לה אפשרות לעשות זאת, אלא היא נופלת לפני האח ליבום. ובית הילל אומרים, בבעל וביבם. אומרים בית אין שום בעיה, האישה הזו יכולה להיפטר מיבום ומחליצה, גם כאשר היא ממאנת אחר מות בעלה, בעודה שומרת יבם. היא ממאנת בקשר הראשון, אנחנו נראה מחלוקת בדברי הגמרא כלפי מה הדברים אמורים, במה היא ממאנת, מה היא עוקרת בדיוק, מה היא רשאית לעקור, מה לא. בכל אופן, היא רשאית למאן גם בהודעה שאומרת יבם, בכך שהיא תצא, כך נראה מאותם הדברים, אם זה אליבא דעולה בגמרא, לגם ללא חליצה ועיבום כלל ועיקר, תהיה מותרת מיד לשוק, מחמת שהיא עוקרת למפרע את הקידושין. בית שמאי אומרים, בפניו, ובית הלל אומרים בפניו ושלא בפניו. מחלוקת נוספת בין בית שמא לבית הלל לעניין האם רשאית לעשות את המיעון גם שלא בפניו. אליבא לבית שמאי לא, רק בפניו. מהי הסיבה? כי אם שלא בפניו, ייתכן נכון והיא אומרת שהיא לא חפצה בבעל. אבל אם הוא יבוא, היא תרגיש לא נעים ותגיד שהיא חפצה בו. אז דעתה לא מוגמרת, ולכן אני צריך לראות שגם בפניו היא אומרת שהיא לא חפצה בו. כך לפי בית שמאי. ולכן שלא בפניו לא ניתן לקבל מיעונה. אבל אליבא דה הלל, בפניו ושלא בפניו. כי אומרים בית הלל, מה אכפת לי, מה היא, היא תאמר כשהיא לפניו והיא מתביישת? אני רוצה לדעת מהי דעתה. ואם היא אומרת שדעתה היא שהיא לא חפצה בו, הפוך, אני מעדיף אפילו שלא בפניו לשמוע את דעתה, לדעת בדיוק שהיא לא חפצה באותו הבעל, ואז ממילא המיעון תופס. מחלוקת נוספת, אומרת המשנה. בית שמאי אומרים בבית דין, ובית הלל אומרים בבית דין ושלא בבית דין. כפי שאנחנו נבהר בדברי הגמרא, אין המחלוקת האם בבית דין של שלושה, או אפילו שלא בבית דין דהיינו פחות משלושה, אלא האם צריך בית דין מומחין, סמוכים או שלא. לפי בית שמאי צריך בית דין מומחין, סמוכים, לפי בית הלל אין צורך מספיק שלושה דיינים במיעון. אמרו להם בית, ש... בית הלל לבית שמאי, ממאנת והיא קטנה אפילו ארבעה וחמישה פעמים. באים בית הלל ואומרים לבית שמאי, מבחינתנו אין שום בעיה שבעודה קטנה היא תמען אפילו ארבע וחמש ואפילו יותר פעמים. זאת אומרת היא ממאנת בראשון, נישאת לשני על ידי אמה ואחיה, ושוב פעם ממאנת בשני, נישאת לשלישי, וכן הלאה יכולה לעקור את הקידושים כל פעם למפריע באים בית שמאי ועונים להם, אמרו להם בית שמאי אין בנות ישראל הפקר, הרי זה נראה כמנהג הפקרות שאתה נוהג בבת הזאת, שהיא עוברת בין אחד לשני. ודאי שאסור לעשות זאת, אלא ממאנת פעם אחת בלבד. יש לה את האפשרות למאן, לצאת מרשות בעלה, וממתנת עד שתגדיל, ואחר שהיא גודלת, ותמען ותנסה. הוא ותמען ותינשא. הגמרא עוד תשאל מה העניין במיעון השני. היא כבר מיענה לפני כן, אבל בכל אופן, היא יכולה להינשא שוב פעם רק לאחר שתגדיל, ונגמר עניין זה של המיונים, כחליבא דבית שמאי. אומרת הגמרא מרב יהודה אמר שמואל, מה היא טעמה דבית שמאי? מהי הסיבה במחלוקת הראשונה מבית שמאי לבית הלל, שלפי בית שמאי אין ממאנין אלא ארוסות, רק במאורסת ולא בנשואה? אומרת הגמרא לפי שאין תנאי בנישואין, ואי נשואה תמאן, את אלה ממר, יש תנאי בנישואין. דהיינו בית שמאי אומרים, הרי לא שייך לעשות תנאי בנישואין. דהיינו, לאישה בוגרת, לא שייך לעשות תנאי, שאני אשא אותך על תנאי שכך וכך, ובאם לא, יפקעו הנישואין למפרע. אין כזה דבר, אדם לא עושה תנאי בנישואין. ובאופן כזה, שתאמר שאותה הבת, הילדה יכולה למען בעודה נשואה, ואז מה? יעקרו הנישואין למפרע, יבואו לומר, ולא להבדיל בין קטנה לגדולה, אלא שיש אפשרות לעשות תנאי בנישואין, והנישואין יכולים להיעקר למפרע. לא ידקדקו האנשים שזה שהיא עוקרת את הנישואין למפרע ולא תאונה גט ומיד יוצאת ממנו, זה מחמת שהיא קטנה ויש לה את האפשרות של המיון. אלא יחשבו שיש לה נישואין כדת וכדין, והיא יכולה לעקור את הנישואין איך? על ידי כך שהיה כאן תנאי בעצם הנישואין. התנאי לא התממש, בטל התנאי, בטלו הנישואין, ולמעשה לא חלו כלל ועיקר, הכל היה כאן כגדר מקח טעות. והכל נעיקר, והלא לא כך הוא הדין, כי הלא נישואין בגדולה אין בהם תנאי, אין כזה מצב של תנאי בנישואין. אם זה מחמת הסיבה שחיבת הביאה בנישואין היא זו שמבטלת מהאדם את כל ענייני התנאים, זאת אומרת שהוא כבר מסכים לקבל את האישה גם ללא התנאי, אם זה מחמת שהאדם אינו רוצה לעשות בעילתו, בעילת זנות, כי עד כמה שבאמת התנאי לא יתממש, אזי יוצא שכל הבעילות שהיו בעילות זנות, נכון שזה בהיתר. אבל עדיין, האדם לא רוצה להיחשב כאן. בכל אופן, בנישואין אין תנאי, ואחרי שלנו שהם יבואו להקיש בין אותה הקטנה לבין נשואה גדולה. לכן אומרים בית שמאי שאין מיעון בנשואות. אומרת הגמרא, נכנסה לחופה ולא נבעלה, מאי איכה למימר. אתה דיברת יפה לעניין אחת כזו שנישאה ונבעלה, ובאמת אין תנאי אחר בעילה, כפי שאמרנו, חיבת בעילה. חבל אה, שאין אדם רוצה לעשות לעצמו בעילת זנות, הכל טוב ויפה, אבל מה יהיה הדין באופן שנכנסה לחופה ולא נבהלה? אז היא באמת נישאה. אבל עד כמה שהיא לא נבהלה, אז גם בגדולה כן יש בה תנאי. כי עדיין לא הגיעו למצב כזה של חיבת בעילה, שהוא ימחול על התנאי. לא הגענו למצב כזה של חשש בעילת זנות, שאז כשהוא מגיע לקראת הבעילה, הוא כבר מוחל על התנאי, כי עדיין לא הייתה כאן בעילה, אז בגדולה כן התנאי תופס. באותם הנישואין. אז למה פה לא תאמר שהוא תופס בנישואין כאלו שהייתה רק חופה ולא בעילה כי אין על מה לגזור? והרי מה שאמרו בית שמאי אין ממנים אלא ארוסות, דהיינו אמרו רק ארוסות ממענות, ובעניין של נשואה אין כלל מיון. למה? עונה הגמרא לפי שאין תנאי בחופה. מחמת שגם בחופה כבעילה אין שם תנאי. מאחר והחופה היא מזומנת, מזמנת לו את הבעילה שתהא בהיתר בעודה נשואה את האישה, האדם לא מעוניין שיבואו וירננו עליו שהוא נכנס לחופה באופן שעשה כאן תנאי שלא יכול להתממש ולאחר מכן הוא עוקר את כל הנישואין, הוא לא רוצה להיחשב כך בציבור, שיהיה כאן איזו מסירה לבעילת זנות, לא רוצה שיהיה כזה מצב, גם כשהדבר הזה היה בהיתר מלכתחילה. ולכן הוא כבר מוחל על התנאי מיד שהוא נכנס לחופה. אז בגדולה, במקרה מקביל כזה, שנכנסה לחופה, כבר בא אין תנאי. אז זה שאנחנו אמרים שבקטנה, תאמר שיש בה מיעון, ואז אל תגזור. לא, כי יש לנו מה לגזור. כי הרי לגבי גדולה, אין תנאי. שואלת הגמרא, מסר האב לשלוחי הבעל, מה יקלם אמר? תירצה לגבי חופה. מה קורה במקרה הזה שכלל לא נכנסה יחד איתו לחופה, אלא יש אפשרות גם של נישואין באופן... שמסרה האב לשלוחי הבעל. מסר אותה לשלוחים, שידו של אדם כמותו, ידו כידו, ומסר אותם לשלוחי הבעל, באותו הרגע היא כבר יוצאת מרשות אב ונכנסת לרשות הבעל. אז למעשה היא נחשבת כנשואה מאותו הרגע. אבל עדיין, א' לא נכנסה לחופה, ב' כמובן שלא נבעלה לבעל. אז אם כן, בעודה גדולה, גם כן, אין מה לחשוש, כי בעודה גדולה כן יש תנאי בעניין הזה. זאת אומרת שאנחנו לא אומרים... לא שיש כאן חיבת ביעה כי אין כאן חיבת ביעה, ולא שיש כאן חשש של בעילת זנות, כי היא עדיין לא הגיעה למצב של חופה, ובכל אופן נחשבת כנשואה. אז אם כן, לעניין מיעון, נאמר שכן יש מיעון בנשואה כזאת. למה אמרו בית שמאי באופן חוצץ שאין מיעון כלל ועיקר בנשואה? עונה הגמרא, לא פלוג רבנן. רבנן לא חילקו, וכשאמרו שאין אה, מיעון בנישואין, משום החשש שמא יאמרו שיש תנאי בגדולה בנישואיה. אז לכן לא חילקו, אמרו שבכל מצב ועניין לא יהיה מיעון בנישואין. ובית הלל אומרת הגמרא, מה הם יאמרו לך? מי דיידת לנישואי קטנה, דרבנן אינו, אין כל חשש ואין כל עניין לגזור, למרות שאין תנאי בנישואין, תאמר גם בחופה, אבל בכל אופן, אנשים יודעים שהנישואין של הקטנה זה רק דרבנן, וזה שהיא עקרה אותם עכשיו על ידי מיון זה לא מחמת איזשהו תנאי שהיה כאן. אלא מחמת מיעון של קטנה, ולכן לא יבואו להקיש בין השניים ולטעות בעניין תנאי בגדולה. רב ורב יוסף אומרת הגמרא דאמרת רבי הם מבארים, תמה דבית שמאי לפי שאין אדם עושה בעילתו בעילת זנות. העניין הוא אליבא דבית שמאי, הוא שהאדם מלכתחילה לא יישא את אותה הקטנה אם הוא ידע שהיא יכולה לבוא ולמען בנישואין ואז להחשיב את כל הבעילות שהוא בעל אותה כבעילות זנות. אדם לא רוצה להיכנס לנישואין כאלו. אז משום שהרי רבנן הרי רוצים שלא ינהגו במנהג הפקר ורוצים כן להסיט אותה הקטנה הזאתי, לכן הם ביטלו את האופן הזה של מיעון כלפי הנישואין. רישי בנישואין אין מיעון. מתי יש מיעון? רק בקידושין. כך אמרו לך אה, בית שמאי. ולכן... לכן הגזרה היא מדי רבנן לא משום שיבואו להקיש לגדולה, אלא בקטנה עצמה, כי רצו רבנן להציל את הקטנה ולתת לה את האפשרות להינשא לאדם גם בעודה קטנה, ולכן שללו ממנה את האפשרות של המיון כדי שאנשים לא יימנעו מלישא אותה. נכנסה לחופה מבררת הגמרא ולא נבעלה, מאי איכא למימר? הרי אם היא לא נבעלה, אין כעניין כאילו ששביו לבעילתו בעילת זנות. הרי בסופו של דבר, האדם הזה הוא עדיין לא בא עליה. אם הוא לא בא עליה, אז מה החשש שלו? אז אם תאמר שכן יש בה מיון ונכנסה לחופה, אנשים לא ימנעו מליסה את אותם הבנות. אומרת, מה עדיין? לא ניחא לנתיבי חופה די איסורה. הוא לא מעוניין. שתהיה כאן איזושהי חופה שמביאה לידי בעילה, שבסופו של דבר תוכרז הבעילה הזאת כבעילת איסור. אנשים יגידו שהוא אדם מופקר כזה, שהוא הולך ו ונכנס למקום כזה של להתיר לעצמו בעילות לחינם, כי ייתכן והיא תבוא ותמהן. לכן, כשיש לה את האפשרות של המיון, אנשים יימנעו מליסה קטנות, והעניין הוא כאן שכן לתת להם את האפשרות להינשא, ולכן מסירים את אפשרות המיון בנשואה. שואלת את הגמרא, מסר האב לשלוחי הבעל. מה היא איכא למימר? הרי גם באופן כזה שהוא מסר לשלוחי הבעל. והרי פה אין לא חופה שמכשירה את הבהילה, ולא בהילה כמובן. יש כאן רק עניין שהיא נשואה בעוד עדיין לא הגיעה אליו. ובאופן כזה, מה החשש שלך? שמא יאמרו שאתה כבר נכנסת לחופה ובשביל לבעול איזושהי בהילה של איסור? פה אין לך את החשש הזה, מה היא כאלה אומרת, נגמר לא פלוג רבנן. בכל אופן, לא חילקו. אחר שאסרו את המיעון בקטנה שנישאת, אמרו שבכל אופן ואופן, בכל צורה של נישואין, אין מיעון. ובתילה לחולקים על בית שם אומרים שכן יש מיעון, יאמרו לך כמא דאיגה קידושין וכתובה, דהיינו כמא שיש כאן את הכסף קידושין, יש כאן את הכתובה, רואים כאן את הכל מונח על השולחן, לא עטו למימר דבעילתו בעילת זנות. רואים שהכל כאן כדת וחדין, זה לא שאדם ממהר לקחת איזושהי אישה ולעשות איזשהו משחק, איזשהו טקס בכדי לבוא עליה. לא. האדם יודע שכולם מבינים שהוא עושה כאן מעשה קידושין ונישואין ורואים שיש כאן כתובה ולכן גם בנישואין אפשר למען כי כולם יבינו שזה שהיא עכשיו יוצאת ממנו והכל נעקר זה מחמת המיון שלה ולא תלוי באותו הבעל. והאדם עצמו גם לא ייכנס לכל אותו התהליך עם אה, אה, קידושין וכתובה רק בכדי להגיע לאיזשהו מצב של בעילת זנות. כמובן, כולם יודעים את זה, ולכן פה אין כל חשש בעניין הזה, ולכן היא ממיינת גם בעודה נשואה. רב פאפה אמר, ביאור שלישי למחלוקתם, טעמה דבית שמאי משום פיירה, טעמה דבית הלל משום פירא. הטעם של שניהם ומחמת פרא. מה זה פרא? פירות נכסי מילוג, שהאישה מכניסה, ולא מכניסה את זה בכתובתה, אלא מכניסה את זה לקשר הנישואין, שהבעל זכאי באכילת פירות, והקרן שמורה לאישה. ועכשיו מבארת הגמרא, איך ייתכן שטען ושנה משום פרא? "טעמה דבית שמאי משום פרדי אמרת נשואה תמהן, שמית ואכילה ומינה, מינה", וסוף סוף, למי פקיימה. אם אתה תאמר שגם מנישואין האישה יוצאת ממנו, מהבעל, דהיינו על ידי מיעון ויש אפשרות שהכל יעקר למפרע, אז הוא עכשיו ינצל את העובדה שהיא איתו יחד, והוא יתחיל לאכול, ולא רק את הפירות, הוא יאכל גם את הקרן. כידוע, כי למרות שהקרן לא שלו, אם הבעל אוכל את הקרן, לא דורשים את זה ממנו, לא מוציאים את זה מידו. אז הוא יבוא ויאכל ויאכל ויחסל את הכל, ולא יחוש להשביח את הקרן, את הפירות, ולהשאיר אותם לאורך זמן. כי הוא אומר שבסופו של דבר בטח היא תמהן, ואני אצא ממנה, לפחות שאני ארוויח מהעסק הזה. אז יש כלפי הקטנה, לכן אומרים בית שמאי שאין בה את המיון. ובית הלל, אנחנו אומרים לך הפוך, אדרבה. כימא דאמרת תמהן, אשבוכי משבח לאו, סבר, דאילו, עיצל על קרויזה, ומאפקלה מיניה. דהיינו, הוא אומר, כיוון שיש לה את האפשרות של המיון, אז העניין פה הוא רגיש. אז כדאי להתייחס אליה טוב, גם כן לנכסיה שהיא מכניסה, להתייחס טוב. הוא יבוא וישביח את הקרן, יוציא כאן עוד ועוד פירות, כדי שהאנשים הקרובים שלה לא ייעצו לה. לצאת ממנו, למען. באופן כזה שיראו שהוא דואג לה, דואג לנכסים שלה, אז כמובן שהפוך, יעצו לה, ישפיעו עליה, שהיא תישאר ברשותו. אז הפוך, אומרים לך בית הלל, משום פרא יש, יש לי סיבה לומר, כן, שיש בה את, את, את אפשרות המיעון, בכדי שהוא כן יגרום לרווחה כלפי האישה. אומרת נגמר, רובה אמר, היינו תמה דבית שמאי, סיבה רביעית, שאין אדם טורח בסעודה, ומפסידה. אדם שהוא עורך את סעודת הנישואין, הוא טורח המון בעניין הזה. יש כאן מספר ימים, שבעת ימים שכולם באים ואוכלים בסעודות, ואין אדם טורח בסעודה של נישואין ומפסידה. אם הוא ידע לאחר מכן, בעניין של רגע, תבוא ותמעיין ותעקור את כל הנישואין למפרע, האדם מעדיף שלא להיכנס לזה בכלל. ואכן אנחנו רוצים הרי שכן תינשא אותה הקטנה לאדם, כדי שלא תתפקר. אז לכן אנחנו אומרים שאין מיון בנישואין, כדי שהוא ידע ויהיה רגוע שאם הוא טורח בסעודה לא תהיה לו, לא יהיה לו כאן איזשהו הפסד בסעודה הזאת. הייתי שואל אותי אבל מה כלפי האירוסין, גם כלפי האירוסין תגיד אותו דבר. כן, אבל מאחר שהאירוסין מסורין לאב לא, אה, אה, לא הילדה, הוא צריך לטרוח בסעודת האירוסין, אז זה כבר עניין אחר. אין פה חשש מהבחינה הזאת של טורח בסעודה ומפסידה, כי זה לא בא מצידו של החתן, זה בא מצידה של הכלה. ובית הלל אומרת הגמרא, תרוויו ניחא לאו, כדי דליפוק עליו קל הדאישות. אומרים לך בית הלל אין שום בעיה מבחינה זו שתורה בסעודה מפסידה, אין כעניין של מפסיד את הסעודה. הרי בסופו של דבר יש לו שכר לפעולתו בעצם זה שהוא טרח בסעודה. מה השכר? בזה שהכריזו עליהם שהם נשואים. גם לא יש רווח מזה, גם לה לא יש רווח מזה, למרות שיש כאן חשש מסוים שהתאמן הוא תעקור את הכל למפרע, נו, בסדר, אבל לא מחמת כן הוא יימנע מליסה איזושהי אה, אה, בת, איזושהי ילדה כזאתי. למה? מחמת שהוא, נוח לו שיכריזו עליו כאדם נשוי. לכן, יש מיעון בנישואין אליבא דבית הלל. למענו עוד מחלוקת בדברי המשנה, בית שמאי אומרים בבעל, ולא ביבם, בית הלל אומרים, ישנה מיעון גם כן ביבם. אמר רבי יושעיה ממאנת למאמרו ואינה ממאנת לזיקתו, אליבא <אז> דבת הלל שאומרים שישנו מיעון ביבם כלפי מה היא יכולה למאן? כלפי המאמר שלו. ומה זה מאמר כפי שלמדנו? מאמר זה כאין מעשה קידושין שעושה היבם בכדי לייחד את השומרת יבם אליו ושלא תלך לשאר האחים. דין המאמר הזה הוא כדין קידושין מדי רבנן. ולכן, כאשר הוא, אם הוא מעוניין לפתור את אותה אישה כפי שאמרנו לעיל, הוא צריך לתת לה גט למאמרו? וחליצה לזיקתו, כי עדיין יש עליו חליצה מהתורה. אומר אבושע, מה שאמרו בית הלל, שיש מיעון כלפי היו"ם, זה רק כלפי המאמר שלו. במקום גט, היא לא צריכה גט, היא רק ממאנת, דהיינו היא ממאנת בקשר הנישואין הזה שאירע מול האח שלו, ובסופו של דבר, מה שנעקר כאן זה לא הזיקה. היא יכולה לעקור. רק את הקשר שגרם לו לעשות כאן מאמר, וזה קשר של מעין קידושין בינה לבינו, זה מה שהיא יכולה לעקור במיעון. אבל לעקור את הזיקה, היא לא יכולה. וגם <אח> עליבא <אח> <בדיוק> דבית הלל אומר רבו הושעיה, היא תאונה חליצה. אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא הייתה עמדה רבו הושעיה? מה אמר דמידעתה? מציא אקרא. זיקה דבעל כורחה? לא מציא אקרא. מה יוצא מדעתה של הרב הושעיה? מהי הסיבה לאותו העניין? מה ההבדל בין מאמר לבין זיקה? דבר שהוא בא מדעתה, דהיינו מאמר, אין קידושין אלא מדעתה של האישה. אז דבר שהוא בא מדעתה, היא יכולה לעקור על ידי אותו המיעון. כמו כל ענייני האירוסין, נישואין, כי הרי הכל שואלים את דעתה. אם אין דעתה בדבר הזה, באירוסין, שבאים עמה ואחריה, ומקדשים אותה, משיאים אותה, אז בכלל מלכתחילה זה לא חל. אז כמובן צריך את דעתה. אז לכן כך גם במקביל עניין מאמר, ממש זה בא מדעתה, אז היא יכולה לעקור. לעומת זאת, זיקה בבעל כורחה, למה זה בעל כורחה? אמנם מלכתחילה כשהבעל היה קיים, היא יכלה למען בנישואין, אבל עכשיו שהיא נפלה לפני היוון, אחרי שכבר בעלה מת, אין לה עוד אפשרות למען במה שהיה, מה, ש... מה שהיה היה. אלא מה? עכשיו היא רוצה לבוא ולעקור את הזיקה, הזיקה היא כבר חלה עליה בעל כורחה מהתורה. כמובן שפה אנחנו מדברים על נישואין מדרבנן, אבל בכל אופן, יש כאן עניין של זיקה שחל עליה בעל כורחה, ולכן את זה היא לא יכולה לעקור עוד. שואלת הגמרא, אם כן, אם זו הסיבה, והרי ביאה, דה בעל כורחה ומציא אקרא. הלא ביאה, דהי כתוב בתורה, יבמה יבוא עליה, ולא אליה, דהיינו מדעתה, אלא עליה אפילו בעל כורחה, כפי שלמדנו בתחילת המסכת. וביאה היא בעל כורחה, דהיינו כך כונס אותה היוון. ואם קונסת היו"ם, אנחנו רואים מדבריהם של בית הלל, שהיא יכולה לעקור את זה. אחר שהיא באה ועכשיו נשואה לו, ודאי שהיא יכולה לעקור, כי היא עדיין קטנה. זוהי שיטת בית הלל. אם לגבי אחת שהיא כנוסה לו, היא יכולה לעקור כל שקל שהיא אחר שהיא נפלה לי, בום, ועכשיו היא כנוסה על היו"ם, היא יכולה למען. ועל היבדי בית הלל גם יכולה מיון אחר מיון וכולי, כפי שלמדנו. אז אולי שהיא יכולה למען. והביאה הזאת היא בעל כורחה. על אחת כמה וכמה שהזיקה, היא תוכל למען. אלא אומרת הגמרא, ביאה הוא מאמר דהוקא עביד, מציא אקרא. זיקה דרחמנא רמא עלי, לא מציא אקרא, אלא יש לחלק כך ולומר, שבין עניין ביאה, בין עניין מאמר, זה יכולה לעקור למה? כי זה הוא יצר את זה. מה שהוא יצר יכולה למאן במעשים שלו ולעקור את הכל למפרע. אבל מה שאין כן לגבי, זיקה, זיקת יבמין, זה התורה הכילה, ביטול מצוות ייבום, התורה הכילה את הזיקה הזאת. זיקה, לבדל רבו הושעיה, זה דבר כל כך חזק, ולכן יאמרו בית הלל, שאת הזיקה היא כבר לא יכולה לעקור. אומרת, מה אולה אמר, ממאנת אף לזיקתו, שלפי בית הלל, חולק אולה על רב הושעיה, אפשר למאן גם לזיקה, ואז אם היא תצא, ללא חליצה וייבום כמובן, תצא לשוק ותהיה פטורה מהכל, כי היא יכולה למאן על קשר הנישואין שהיה מלכתחילה עם בעלה שמת. מה הייתה מה? נישואי קמאי קעקרא, הוא קורא את הנישואין מלכתחילה. אי תיווה רובל שואל רובל אולה מהמשנה הראשונה במסכת, דף ב עמוד ב, מה למדנו שם? שלעניין אחת כזו, שהיא ערווה כלפיו, לדוגמה, היא ביתו. שמעון היה נשוי לשתי נשים, לביתו של ראובן רחל, ולרבקה שאינה קשורה אבל היא צרתה של רחל. מת שמעון ונפלו שתיהן לפני ראובן. עכשיו מאחר ובתו היא ערבה כלפיו, אז היא פטורה מן החליצה ומן היבום, וכמו כן גם צרתה, כפי שאמרנו בתחילת המסכת, תחילת המשנה שם. אלא שפה מדובר שנשא שמעון את בתו הקטנה של ראובן, שיש בה עוד אפשרות של מיעון. מה אמרה שם המשנה? כל שיכולה למען ולא מיינה, וכעת היא נפלה לפניו, לפני ראובן, לאיבום, אזי הדין הוא שהיא יכולה למען, צרתה חולצת ולא מתייבמת. דנו, היא עכשיו, מאחר בי, כל הנישואין שלהם בגדר מיון, היא יכולה למען כעת, עוקרת היא את הנישואין, והצרה שלה, היא עדיין לא יכולה להתייבם, אבל לכל הפחות לחלוץ, היא כן יכולה. ביד נבהר זה תם, אבל בא רובב ומבין מאותם הדברים של המשנה. שמהי הסיבה שצרתה היא עדיין רק חולצת ולא מתייבמת? דהיינו שאני כן מחשיב אותה כמקצת צרת ערווה, למרות שכבר הבת הזאת מיענה, ביתו של ראובן מיענה, למה? מחמת, שבאמת יש כאן כמשהו שהיא עדיין חושבת כצרתה, שהמיעון לא עוקר את הכל ממש למפריע. וזה מה ששואל רובה, ועמי, תמאן האשתה ותעקרין לנישואי קמי ותתייבם צרתה. איך ייתכן? אז לפי דבריך אולה, היא יכולה הצהרה להתייבם גם כן. למה שם הצהרה רק חולצת? משהו שאין כאן עקירה מוחלטת של כל הזיקה מנישואי קמיים. כך שואל רובי עלולה. עונה הגמרא, צרת ערווה שאני. בצרת ערווה, אנחנו הטלנו שם עוד... אה, איסור מחמת החשש שמא יבואו שלא להבדיל בין צרת ערווה שהערווה מיענה לבין אחת כזו שהערווה לא מיענה והיא נופלת לפניו והרי הצרה פטורה מן החלצה מהתורה ויש כאן בעיה של אשת אחיו שלא במקום מצווה לכן, גם באופן כזה שכיום היא כבר לא נושאת כצרת ערווה, מחמת ש, אה, שהערווה עצמה, ביתו של ראובן, מענה ומעיקר הדין היא יכולה גם כן להתייבם, אבל באו רבנן וגזרו ואמרו שבעניין זה היא לא תתייבם אלא רק תחלוץ. שלא יבואו, ליצור מצב כזה של אשת אח שלא במקום מצווה, בצרת ערווה ממש, שיתירוה להתייבם. זה טענה רמי בר יחזקאל, מענה בבעל מותרת לאביו. ביבם אסורה לאביו, דהיינו מדובר עכשיו באחת כזו שהיא הייתה נשואה לאדם מסוים בנישואים התלויים במיעון. ואם היא מיענה בבעל, עכשיו מיענה בו אז היא יקרה את הנישואין מלמפרע, כאילו לא הייתה נשואה לו בעודו בחיים, מותרת לאביו אין שום בעיה, היא לא הייתה נשואה לו כלל ובעיקר. אבל אם היא מיענה ביבם, אסורה לאביו. אם היא מיענה ביבם עצמו, אז פה כבר אנחנו אומרים שמאחר שבשעת הנפילה היא הייתה נראית כאילו היא כבר הייתה נשואה לכל דבר ועניין, למרות שהמיעון ביבם אמור לעקור את הכל מלמפריע גם מבעלה שמת, אבל פה היא כבר אסורה לאביו. למה? עלמא בשעת נפילה נראית ככלתו. שמה הסיבה, כי בשעת הנפילה הייתה נראית כמו כלתו, שכלתו הרי היא אסורה עליו, דבר תורה. בשעת הנפילה, שהיא נפלה לאיבום, כולם אומרים למה היא נפלה לאיבום? כי היא הייתה נשואה לבנו של האב הזה. ואם עכשיו פתאום היא תמהן ותהיה מותרת לה, וכולם כולם יגידו שהוא נושא את כלתו. הכנה מכך גם כאן, בעניין אותה הצהרה, בשעת נפילה נראית כצרת ביתו. למרות שהמיעון, כפי שאמרנו, עוקר את הכל למפרע, ומעיקר הדין היא ראויה אותה הצהרה להתייבם. אבל משעת נפילה, כשראו את שתיהן נופלות ליבום לפני האח, ואז באנו לדון כלפי ביתו, כלפי רחל, ביתו של ראובן, אמרנו שהיא לא יכולה ליפול אליו, אז מלכתחילה אנחנו אומרים שהצרה שלה גם כן פתורה ככה יצא מן היבום. פתאום היא תבוא ותמהן, ואז הצרתה תתייבם. פה יבואו ויגידו שצרת ערווה מתייבמת. לכן אנחנו לא רוצים להיכנס לעניין הזה, כי אנשים לא, כל כך, לא כולם ידייקו שהיה כאן מיעון, ועדימנה הצרה היא לא צרת ערווה. לכן אומרים שהצרה רק חולצת ולא מתייבמת, לכן אין קושייה על עולה מדברי המשנה שם. אומרת הגמרא, אמר רב, מי בזה אסורה לזה. כאשר מי ענה, אותה היבמה באחד מן האחים, ואמרה אני לא חפצה ליפול כלפיו ליבום, ממילא אני רוצה למאן בכל קשר הנישואין. מה הדין? היא כשם שהיא אסורה לו לא לאותו לא היבם, כך גם היא אסורה גם לשאר האחים. למה? מי די דהבה הבעלת גט, בדיוק כפי שאישה מקבלת גט מאחד מן האחים, היא נאסרת על כולם. בעלת הגט, לאו כיוון דאי צרא לאו לחד, אי צרא לאו לכולו. אחרנמי לא שנא, כיוון בעלת גט, כשהיא מקבלת גט מאחד מן האחים, היא נאסרת על כולם, כפי שאסרו רבנן לה להתייבם עוד, אחר שהגט דומה לחליצה, ויבואו ולא להבדיל בין גט לבין חליצה, אם תבואו ותסיעה, תיבמה לאחד מן האחים, ואז יעבירו את האנשים על לא יבנה, כיוון שלרבנן אמרו שבעלת גט חולצת רק לאחים ולא ראויה עוד להתייבם. אז כשם שלעניין בעלת גט, כך גזרת מדי רבנן ואמרת שהיא אסורה לאחים, כך היא ממאנת. למרות שהיא מיינה כלפי אחד מן האחים, ורופן המיעון תופס בכך שהיא לא ראויה כלל ועיקר להתייבם על אף אחד מן האחים. ושמואל אמר, מי בזה מותרת לזה, ולא דמיה לבעלת הגט. בעלת הגט הוא דכאביד בה, הכה היא כאב דבה. דאמרה לא ראינה בך ולא צבינה בך, הוא דלא ראינה, הבך אברך ראינה. דהיינו בא שמואל ואומר, אין שום קשר בין בעלת גט לבין מיעון. מיעון, אנחנו יכולים לעשות מיעון ממוקד כלפי אדם אחד. אז יכולה אותה היבמה למען בעצם זיקת היבום כלפי אדם אחד. דהיינו, אליבא דשמואל, יש כאן נפילה לאיבום מן האח הקודם, וכיוון שלא מי ענה בו לא מי ענה, בזה שמת, היא נופלת עכשיו לאיבום, אז הזיקה שלה מתפצלת כלפי כלל האחים. היא יכולה לבוא ולמען, אני לא מעוניינת באדם אחד, כלפי האח הזה, אני לא מעוניינת בו. לא ראיינה בך, אין רצוני בך, ולא צבינה בך, לא רוצה אותך, כלל ועיקר. אז היא יכולה למען כלפיו, ואפשר לפרש את דבריה, בך ודלא ראיינה, בו אין רצונה. אבל הבחברך באחד מן האחים אחר, ראי רצונה בו. אז היא יכולה לעקור זיקה באופן ממוקד כלפי אחד מן האחים. כלפי האחר, הזיקה שלה קיימת. רב אסי אמר, מי בזה מותרת אפילו לא. חולק רב אסי עליהם ואומר, שאם מי בו, למעשה המיעון לא תופס, ואם הוא לא תופס, הזיקה קיימת. הזיקה קיימת, אין כאן אפילו משהו שדומה, לא לגט ולא לחליצה, אין לי מה לגזור בעניין כמעין חליצה, שיבואו לייבא אחר חליצה, לא. המיון לא תופס בזיקה, ולכן שהיא ראויה אפילו להתייבם לאותו אדם בעצמו שהיא מייענה בו, ליבם. אומרת הגמרא, לימה כרבי הושע הסבירה, אפשר לומר שרב עשי סופג שזו של רב דאמר אינה ממאנת לזיקתו. כשרבי הושע הגמרא למנולל, הוא אמר שמה שהיא יכולה למאנת זה רק למאמרו, אבל לזיקתו היא לא יכולה למאנת. זאת אומרת שגם אם היא תימאן, זה כאילו לא עשתה כלום, והיא ראויה להתייבם לו, כך אפשר לומר. אומרת הגמרא, בחד יבם הכינם מדמציה אקרה. ביבם אחד, עליבדר אבסי, יכולה לעקור. זהו מודה שהיא יכולה לעקור את הזיקה. אלא מה, הכא בשני יבמים, אז קילן רבסי עוסק בשני יבמים שיש לו אחים. וזה עניין המחלוקת, האם מותרת לזה, לא מותרת לזה, והוא אומר שאפילו לא, לא מותרת. אבל כמובן שכל העיסוק כאן זה שיש לו אחים. אם יש לו עוד אחים, אומר אבסי, העניין הוא כאן שאין מיעון לחצי זיקה. אי אפשר למען לחצי זיקה, כמו שמואל. חולק רב אסי על שמואל בעניין הזה, שראש שמואל אומר, אפשר למען על חצי זיקה, רק על זיקה שמנותבת כלפיו. הוא אומר, אין כזה דבר. אלא אם היא ענה על חצי זיקה, הכל בטל, אין כאן מיון כלל בעיקר. אבל הנה חינם, הוא חולק על רבו שעיה, והוא אומר שכן יש אפשרות של מיון בזיקה, עד כמה שהמיון הוא או כלפי כלל האחים כולם, שהיא נופלת לפניהם, שזה מיון לכל הזיקה. או שיש פה רק אדם אחד, והיא ממיינת כלפיו, שאז היא ממיינת על כל הזיקה כולה, ויש מיון לבטל את הזיקה. כך יסבור רב אסי. אומר לגמרי, כי עטר אבין, אמר רבי יוחנן, כשהרב ניגיע לצל אל בבל, אמר ראשונו של רבי יוחנן רבו, מענה בזה מותרת להכין. כך הוא פסק. ולא הודו לו. דהיינו, לא סברו כמותו. והיה לגמרי, מן לא הודו לו. אמר אביי רב. רב, שרב אמר שמענה בזה היא אסורה להכין. מידי דעה והבעלת גט, כפי שלמדנו, כי שבעלת גט ועוסרה על האחים, אז כך גם כאן, אם יענה בזה ועוסרה על האחים גם כן, אז רב חולק על רבי יוחנן, והוא זה שלא הודע לו כשהגיע השמועה משמו של רבי יוחנן, שמענה בזה מותרת להכין, רב חלק עליו. רובה אמר, רבי הושעיה. רב הושעיה חלק על רבי יוחנן בעניין הזה, איך רב הושעיה? כי רב הושעיה הרי אומר שהמיעון בזיקה לא תופס כלל ועיקר, וכשרבי יוחנן אומר מיענה בזה, מותרת להכין, משמע שכלפיו הוא עצמו, בו היא אסורה, כי המיון כן מועיל כלפי הזיקה. אבל אפשר לנווה את דבריו של רבי יוחנן כדבריו רב של שמואל, שיש אה, אה, מיעון כלפי אה, אה, חלק מהזיקה. אז לכן רב הושעיה הוא זה שהוא חולק עליו, כי למעשה לפי רב הושעיה המיעון לא תופס כלל ועיקר, ולפי רבי יוחנן כן תופס. רק שהיא מותרת בהכין, כלפי הכין לא תופס, אבל כלפי האדם עצמו כן תופס. ואמר אלא רבאסי, יש שאומרים שרבאסי הוא זה שלא הודה לו. וכן אין אותו עניין, כי רב אסי הרי אמר שה... שכאשר היא מענה היא מותרת אפילו לא. ולפי רבי יוחנן יוצא שלא עצמו היא עשורה, רק להכין אם מותרת. יוצא שהוא לא הודע לשידו של רבי יוחנן. למדנו על בדברי המשנה, מחלוקת נוספת בית שמאי לבית הלל, האם אפשר לעשות את המיון גם שלא בפניו, בפני הבעל או שלו? בית שמאי אומרים בפניו, בית אומרים בפניו ושלא בפניו. והיא הגמרא, אמרה נתניה, אמרו להם בית הלל לבית שמאי, והלא פישון, שם אדם, הגמל, שהוא היה מנהיג גמלים. מי ענה אשתו שלא בפניו, ומפורש, וקיבלו את המיון הזה. אפילו שזה לא היה בפניו, כך אמרו בית הלל לבית שמאי. אמרו להם בית שמאי לבית הלל, פישון הגמל, אל תביא ממנו ראייה. הוא במידה כפושה מדד. דהיינו שהוא בא וניצל את אותה הבת, ורצה לבוא ולאכול את נכסיה. לכן, לפיכך, מי עדו לו במידה כפושה. זוהי הסיבה שאמרו שהיא תמען על אפו ועל חמתו גם שלא בפניו. מדקא אחיל פירא, אומרת הגמרא, פשיטא, נשואה רגע, מה י אם הוא אכל פירות, וזו המידה כפושה שהוא עשה, הכפיש כאן בעצם הנישואין הללו בכדי לבוא ולאכול פירות ולגזול את, ה, את הילדה הזאתי, אז מה שהיא הייתה נשואה, כי רק בנישואין היא מכניסה נכסי מילוג. איך ייתכן? היי ואמרה בית שמאי נשואה לא ממענה, היו שאין מיונים כלל בנישואין. אז איך ייתכן בכלל שיש שם מיון? אז שוב, יש כאן ראייה כנגד שיטתכם. אומרת הגמרא, עותרי קיטרי עבדו בה. יגידו לך בית שמאי, שמדדו לו מידה כפושה בשני ד למרות שאין מיונים בנישואין, כאן אמרו שיש לו מיון בנישואין, ולמרות שאין מיון אלא בפניו, פה אמרו שיש מיון גם שלא בפניו, ושרצו למדוד לו מידה כנגמידה ולהוציאה מתחת ידו. אומרת הגמרא למדנו עוד מחלוקת ושאומרים בפני בית דין ולא שלא בפני בית דין, בית הלל אומרים בפני בית דין ושלא בפני בית דין, אפשר לעשות את המיון. אומרת הגמרא אתנן האטם, כתוב במשנה בסנדרין החליצה והמיונים בשלושה. מפורשות נאמר במשנה שם, שצריך שיעשו החליצה והמיונין בשלושה דיינים. אומרת הגמרא, מנתנא, לפי מי זו הולך? אמרה בבית שמאי, שאמרו צריך בית דין. כעת מבינה הגמרא שמה שחלקו בית שמאי ובית הלל, זה האם צריך בית דין שלושה, או שאפשר אפילו בשניים. שזה בית הלל ש... אומרים שאפשר אפילו שלא בפני בית דין, בשניים. אז אפשר לומר שהמשנה שם מסנת דין כבית שמאי? עומד גמרא, ביה אמר אפילו תמא בית הלל, אלא מה? עד כאן לא קמרא בית הלל, אלא דלא בעינן מומחין. וזה מה שאמרו אפילו שלא בפני בית דין, שלא צריך בית דין מומחין. אבל שלושה בעינן, כי איתן כתוב שם אומרים, בפני בית דין, ובית דין אומרים בפני בית דין, ושלא בפני בית דין, ואלו ואלו שצריך שלושה, בהכרח שאכן צריך שלושה גם על בית הלל, שהם חלקו זה שהם אומרים שלא צריך בית דין מומחין. רבי יוסף בר יהודה ורבי אלעזר ורבי אמר רב יוסף בר מיניומי, אמר רב נחמן, הלכה כאותו הזוג שאפשר לעשות מיעון גם בפני שניים ולא צריך שלושה דיינים. כזכור אנחנו למדנו גם בדבריו של רב יוסף בר מיניומי, של רב נחמן, כלפי אותו הזוג שאמר אין הלכה כאותו הזוג. אבל כלפי מה הדברים אמורים? לאל למדנו את שיטתם לעניין חליצה, שאמרו שאפשר חליצה בשניים. אז שם באמת אין הלכה כאותו זוג וצריך חליצה בשלושה. אבל כלפי מיעון אפשר מיעון אפילו לפני שניים ולא צריך שלושה. בית שם ויכולה למאן פעם אחת בעודה קטנה, לאחר מכן, כשתגדיל, אז תמען ותינשא. ברגעת הגמרא, והמיענה חד הזמנה, למה היא צריכה שוב פעם למאן אחר שתגדיל? היא כבר מיענה בעודה קטנה, היא כבר לא אשת איש. אבל היא כבר אמרה שמואל, עד שתגדיל, ותאמר רוצה אני במיונין הראשונים. כך התכוונו לומר בית שמאי. אבל צריכה, אחר שתגדיל, לומר שהיא רצתה במיונים הראשונים וזה לא היה בעל כורחה, כדי לנתק לחלוטין את הקשר מלכתחילה, וכעת היא יכולה להינשא, זה מה שהתכוונו בית שמאי. ולכן עמי אנחנו הולכים בתר המיון הראשון. אולי אמר, תר תקתנה, יש שם שני דברים שכתובים בדברי בית, בית שמאי. או שתמען ותגדיל ותארס, לנו אחר שהיא מענה בעודה קטנה, היא יכולה לאחר מכן, אחר שהיא תגדל, להתארס, מכוח זה שהיא כבר מענה. או שתמען ותינשא לאלתר. אם היא רוצה, היא יכולה למען עכשיו, ועד כמה בניסויים, היא חפצה בנישואין, היא יכולה להינשא עכשיו. וגם כי לפי בית שמאי אין מיעון בנישואין, ואנחנו רוצים לשלול ממנה את האפשרות של מיעון נוסף. אז אם היא רוצה להארס, תחכי עד שתגדיל, אנחנו לא רוצים שתבואי למצב כזה שתרצי למען פעם נוספת. למה? כי אין בנות ישראל הפקר. אז אם את רוצה להרס, תגדילי, ואז לאחר מכן תהרסי. אבל אם את רוצה להינשא, את יכולה למען עכשיו ולהינשא לאלתר. כי עליבת בית שמאי, אחר נישואין, אין מיעון. וזה מה שהם רוצים בדיוק שיהיה, ויכולה להינשא לאלתר. או בישלמה אולה, שהוא אמר שיש כאן שני דברים, אבל זה קטנה עד שתגדיל, ותינשא. אני מבין מה העניין בנישואין, כי בעצם הנישואין אני מציל את אפשרות המיעון. מובנים לרב של אולה, זה היה כתוב ותינשא. אלא לשמואל, שהוא אמר שיש כאן עניין אחד, ורק תאמר רוצה אני במיונים הראשוני, עד שתגדיל ותאמר מבאלה. מה זה עד שתגדיל, תמאן ותינשא? מה העניין בתינשא? תינשא זה כאילו אתה בא להציל פה משהו מכוח אותם הנישואין. אבל לא, לפי אולי אני מבין מה אתה בא להציל, אי אפשרות מיון, שלא יהיה לה אפשרות מיון אפילו בעודה קטנה. אבל אם היא כבר גדלה, תגיד עד שתגדיל ותאמר. אתה רוצה שהיא תאשר את המיונים שהיו בעודה קטנה, כך אתה צריך לומר, עד שתמע... שתגדיל. ותאמר מבאלה. אומרת, אתה צודק, קשי, על בריו של שמואל. אומרת המשנה, איזוהי קטנה שצריכה למען, כל שהסיוע אימה ואחיה לדעתה. צריכים לשאול לדעתה, כפי שכבר הקדמנו. הסיוע שלא לדעתה, אינה צריכה למען, היא בכלל לא התקדשה. רב חנינא בן אנטיגנוס אומר, כל תינוקת שאינה יכולה לשמור קידושיה, אינה צריכה למען. אם היא לא יכולה לשמור קידושיה, דהיינו, את... כתב הקידושין, כסף הקידושין, היא לא יכולה לשמור את זה אצלה, היא עדיין לא ברת שמירה, היא לא מבינה ב... כמעין הרמה של צרור וזורקו, אגוז ונוטלו, כך בבערים הראשונים. אז באופן כזה שהיא לא יכולה לשמור קידושיה, ממילא היא לא צריכה למען. למה? כי אין בה דעת לכל הפחות של דברים קטנים לקבל מה שהיא רוצה, היא לא יודעת מה היא רוצה בעצמה בכלל. אז לכן אין בה בכלל. קידושין, ממילא גם כן לא צריכה למען. יש פה עוד שיטה, תריף ועוד ראשונים, שהם טוענים שלא. עניין שלא יכולה לקבל קידושה זה בגיל יותר מבוגר. זה לא גיל ממש קטן של צהוב וזורקו, אגוז ונוטלו, לא, אלא גיל יותר מבוגר, שזה כבן שש, כבן שבע, כפי שאמרנו לעיל, בעניין דעת של קניינים שיש בהם קניין. אז, כשהיא את הגיל הזה, יש בה קידושין ומיעון, מתחת לגיל הזה אין בה קידושין ומיעונים. רבי אליעזר אומר, אין מעשה קטנה כלום, אלא כמפותא. דהיינו, אותה הקטנה היא לא נחשבת כמקודשת, כנשואה מבחינתנו, כמובן שהיא צריכה למען, אבל מבחינת כלל הדינים, היא לא נחשבת כנשואה, דהיינו כלפי ירושה וכדומה, אלא כמפותא. בת ישראל לכהן אם כן, אם היא בת ישראל ועכשיו היא באה ונישאה לכהן בעודה קטנה, לא תאכל בתרומה, היא עדיין לא נחשבת כתחת בעלה. וכן, בת כהן לישראל תאכל בתרומה, היא נחשבת ברשות אביה, לעניין זה, היא נחשבת רק כמפותא ולא כנשואה. רבי אלעזר בן יעקב אומר, כל עכבה שהיא מן האיש, היא מעצם ההתעכבות שלה תחתיו ומחמתו, כאילו היא אשתו. יש לי לחשיבה כאשתו. כל עכבה שאינה מן האיש, אלא מה, העכבה היא מחמתה, כאילו אינה אשתו. הגמראו תבהר מה זה עכבה מן האיש ומה זה עכבה מן האישה. עד כאן מסכת יבמות, דף ק"ז.